ולמעשה אני חושב שאפשר לחלק את זה לשניים, אפשר לראות מצד אחד את התוצאות הארוכות טווח של ריכוז הכוח בחולים שזה אתה הובחנו, על מנת להביא אותם להפוגות עמוקות. אפשר לראות מחקר גדול שפורסם בעזרת נוגדן נגד CD38, שנקרא איסטוקסימאב, כאשר שילבו אותו יחד עם התשלובת המקובלת היום, שזה בורטזומיב לנלידומיד ודקסמטזון, VRD. אז כאשר שילבו את האיסטוקסימאב עם VRD, קיבלו תגובות מאוד עמוקות, למעשה מעל 50% מהחולים נכנסו למה שנקרא מינימל רזידואל דיזיז, כלומר מעט מאוד מחלה שאפשר לגלות אותה אם בכלל במח העצם. ובמקביל למחקר הזה פורסמו תוצאות ארוכות טווח של מחקר שנקרא מחקר הגריפין, בו ל-VRD הוסף הטיפול בדרטומומב, ושוב תגובות עמוקות ביותר, ועכשיו גם עם הוספת הדרטומומב והרבלימיד לאורך זמן, ניתן לראות שהתגובות רק הולכות ומעמיקות. המשמעות של התגובות העמוקות האלה, שקורות במעל 50-60% מהחולים בתשלובות האלה, זה אומר שה-50-60% מהחולים הללו יישארו בהפוגה המון שנים, ולמעשה יהיו ללא מחלה במשך שנים רבות. אז כשמרכזים את הכוח בהתחלת הטיפול, ניתן לראות תוצאות מאוד מרשימות לאורך זמן, וגם יש בשורה גדולה לחולים המתקדמים, ואנחנו למעשה האימונולוגיה מתחילה להוכיח את עצמה. אני חושב שהתוצאות הכי מרשימות מגיעות ממחקרי הקארטי, אותה טכנולוגיה שבה אנחנו לוקחים תאי T, מכניסים לתוכם איזשהו יכולת לזהות BCMA, שזה איזשהו חלבון על גבי הממברנה של התאים, וכאשר מחזירים את התאים האלה לחולה, החולים תאים שלו, אז הם תוקפים את תאי המיילומה והורגים אותם. כאן באש פורסמו תוצאות ארוכות טווח של שני מחקרים גדולים בעזרת קארטי ועוד הרבה מחקרים קטנים, והתוצאות ארוכות הטווח מאוד מרשימות. גם בטווח הקצר כמעט כל החולים מגיבים לטיפול, וגם בטווח הארוך הטיפולים האלה מחזיקים זמן מעמד הרבה מאוד זמן, לפעמים בחלק מהקארים מעל שנה, בחלק מהקארים אפילו מעל שנתיים. ללא חזרת מחלה, וכאן אנחנו מדברים על חולים שהם אחרי 6-7, לפעמים יותר מזה קווי טיפול, זה מאוד מאוד מרשים לחולים מתקדמים, שיש לנו מענה בשבילם, אבל מעבר לזה, גם תרופות חדשות, יש לנו תרופות חדשות משפחת האימידים, אותה משפחה של רבלימיד ופומלידומיד, עכשיו מגיע הדור הבא שנקרא איברדומיד, עם תוצאות יפות מאוד, ובמיוחד כנראה בעתיד בתשלובת עם תרופות נוספות. אנחנו רואים תוצאות יפות לנוגדנים כמו הבלנטמב, שהוא כנגד BCMA, איך מצומד עליו איזשהו רעלן, והוא פוגע בתאים, תוצאות שמראות שאפשר בעזרת תרופות נוספות אולי לשפר את הפעילות שלו. וכמובן צריך להזכיר את הנוגדנים הביספציפיים שהם בעצם מדמים קצת קאר טיסלס, מצד אחד הם קושרים את מערכת החיסון, מצד שני הם קושרים את תאי המיילומה, מביאים אותם זה אל זה, ואז מערכת החיסון מסלקת את תאי המיילומה. כך שאני חושב שבסך הכל שאנחנו מסתכלים גם על מחלה מתקדמת, גם על מחלה בתחילת דרכה, אפשר לראות שיש המון אופטימיות לתרופות חדשות שבעצם ייכנסו עכשיו כמעט מדי שנה, וטכנולוגיות חדשות, אנחנו בעידן אחר. ולמעשה אני אצטט את שני מחקרים. המחקר הראשון הוא מחקר האנדרומדה, זה מחקר שבו למעשה לקחו את החולים שזה עתה הובחנו עם המילואידוזיס, עם מעורבות לבבית בעיקר, וגם מעורבות כלייתית, וחילקו אותם לשתי קבוצות. קבוצה ראשונה מקבלת את הטיפול הסטנדרטי והקבוע שנותנים לחולים, ומרבית החולים מכירים אותו, זה טיפול שמשלב בורטזומיב או ולקד, יחד עם ציקלופוספמיד, יחד עם דקסמטזון, ולא הוסיפו לחצי מהמטופלים טיפול בדרטומומב, נוגדן כנגד CD38, זה איזשהו חלבון על גבי הממברנה של התאים. כאשר מוסיפים את הנוגדן, את הדרטומומב, בקו ראשון לחולים האלה, ניתן לראות כי בהתחלה לפחות לא היה הבדל גדול בין הקבוצות מבחינת ההישרדות, כלומר מי שבאמת לא שרד את החודשים הראשונים, שזה מיעוט החולים, רוב החולים כן עשו את זה, אבל מיעוט החולים זה לא היה הבדל בין הקבוצות, אבל מה שכן נעשה ברור, ועכשיו בטווח מעקב של כבר כמעט שנה וחצי, אחרי מרבית החולים או אפילו שנתיים, ניתן לראות בצורה ברורה הבדלים גדולים בין הקבוצות. כלומר, הקבוצה שקיבלה את הדרטומומב הגיעה לתגובות עמוקות הרבה יותר של רמיסיה מלאה מבחינה המטולוגית, וזה התרגם בעצם לשחזור של האיברים, כלומר, הלב חזר לתפקד יותר טוב, הכליות חזרו לתפקד יותר טוב, פחות הפרשה של חלבון, תפקוד יותר טוב, כי הסיבה לכך היא הורדת הרעילות של השרשראות על גבי הלב או הכליות, והאיברים חזרו לתפקוד. וזאת החשיבות הגדולה של המחקר הזה. הוא הראה שדרטומומב למעשה נותן
אפשרות להגיע לתגובות עמוקות שיתרגמו לשיפור בתפקוד האיברים לאורך זמן. ולכן החשיבות שלו, לכן זה גרם לכך שלמעשה התרופה כעת נרשמה בארצות הברית ובקרוב באירופה, במרבית המדינות, ובקרוב גם בישראל, כתרופה מוכרת לאמילואידוזיס, ולמעשה זה מחקר ראשון שגורם לרישום ספציפי לחולי אמילואיד, מעבר לטיפולים שאנחנו מכירים אותם כנגזרים מתוך המיאלומה. מחקר השני שווה לדבר עליו, הם בעצם תוצאות ראשוניות של, של המחקר בעזרת נוגדן שממיס את האמילואיד, שנקרא KALE-101. זהו נוגדן שהוא ספציפי כנגד השרשרות קפה ולמדה ששוקעות ברקמות ולמעשה מוציאות אותן החוצה. התוצאות הראשוניות בחולים, כאשר הם קיבלו את זה, גם חולים עם מעורבות לבבית וגם חולים עם מעורבות פלייתית, הראה שיפור בתפקוד של האיברים האלה רק כתוצאה מהתוספת של הנוגדן. ומעבר לזה גם נראה שזה קורה במהירות, אז התוצאות הן מאוד מעודדות, ובהתאמה גם ניתן לומר שנפתח מחקר גדול, שוב, לחולים בהתחלת הדרך, שהם רק מאובחנים עם מעורבות לבבית, להוסיף את הנוגדן על גבי טיפול סטנדרטי באמצעות אימון או כימותרפיה המוכרת לנו, על מנת לשפר את התוצאות ולעזור לתפקוד ולשיפור ההישרדות של החולים. בעצם התוצאות, אם הם יצליחו במחקר שמתבצע עכשיו, אני מניח שבתחום של השנתיים הקרובות ייתכן ונראה תרופה לראשונה, תרופה שמצליחה להמיס את האמילואיד שנכנסת לטיפול בחולים, וזה בנוסף ליכולת מצד אחד עם הדרטומה והתשלובת עם הבורטזומי והפלקיד ציקלופוסמין דקסמטזון, להביא לכך להפסיק את הייצור של השרשרות הרעילות האלה, ומצד שני להמיס את האמילואיד, כך שנקבל אולי עתיד הרבה יותר ורוד, בטח לחולים החדשים, ואני מאמין שגם לחולים הוותיקים באמצעות התוצאות האלה. הטיפול הסטנדרטי בעצם הוא אותה זרוע ביקורת במחקר אנדרומדה, מתן של בורטזומיד, ציקלופוסמיד ודקסמטזון, התשלובת של שלושת התרופות האלה נותן תוצאות טובות מאוד, כמובן שנשמח אם בקרוב יהיה גם הדרטומומב שיצטרף אליו, אך הוא עדיין לא בסל התרופות הישראלי, וגם לא אושר עדיין לשימוש בישראל בתצורה הזאת. בכל אופן, בקו הראשון החולים מקבלים את זה, ומרבית החולים מגיבים, ומגיבים היטב ונכנסים להפוגה, אך גם למחלה חוזרת אנחנו משתמשים במספר תרופות, אפשרות להשתמש בדרטומומב בקו שני, יחד עם רבלימידו, הרבלימידו בדרך כלל לא כל כך נסבל לחלק מהחולים, ולכן אנחנו משלבים את זה עם פומלידומיד או עם ולקיד שוב, ותרופות נוספות שעושות רושם מאוד מבטיח, זה תרופות כנגד BCMA, כמו הבלנטמאב, שזה נוגדן שהוא ספציפי מכוונן כנגד מולקולה אחרת לגבי הממברנה, וצריך להזכיר שבחולי אמילואיד יש בכ-50-60% מהם, בתוך התאים שינוי גנטי שנקרא טרנסלוקציה 11-14, שמשום מה גורמת להם להיות רגישים לתרופה חדשה שנקראת ונטוקלקס. יש לנו הרבה מאוד ניסיון בטיפול בוונטוקלקס בחולים עם לוקמיה וכרונית ואקוטית, אבל בעצם במיאלומה, בחולים עם שינוי בטרנסלוקציה 11-14, וכנראה לפיכך גם בחולים עם אמילואידוזיס, אנחנו מקבלים תגובות מאוד מאוד עמוקות, ומניח שבשנים הקרובות התרופה הזאת תיכנס לשימוש בתחומים האלה, לחולים הספציפיים האלה. אז בהחלט אפשר לומר שגם בתחום המיאלומה, אבל בוודאי זה משליך גם על תחום האמילואידוזיס, המחקרים מראים שהעתיד נראה ורוד הרבה יותר, ויש הרבה מקום לאופטימיות לגבי הטיפולים החדשים, גם לחולים מתקדמים.